טוב, אז אנחנו אלה והודיה, מגדוד 52, ואנחנו רוצות למסור המון אהבה חיבוקים. חיבוקים לבית, וחיזוקים, ורוצה... אנחנו אוהבות את כולם, ותודה רבה לכולם שאתם כל כך נרתמים לעזור במצב כזה קשה, בתקופה כזאת קשה של המדינה. כל אחד חווה שכול בצורה כזאת או אחרת, ומחזקים אתכם ואוהבים אתכם, ותודה רבה לכל המילואימניקים שנרתמו לעזור. ולכולם, לכל המשפחות, לכל הישראלים, לכולם. ובהצלחה. כל התרומות, הכל, באמת, כל האהבה הזאת, זה לא מובן מאליו. ותודה רבה לכל הלוחמים שלנו בשטח, ושילכו לשלום ויחזרו לשלום, ועם ישראל חי, תודה רבה. טוב, we love you. קרה.